תודה. בוקר טוב, בוקר טוב לרעיית הנשיא גברת אורמה ויצמן, צעירים של משפחת יתד, הורים, מלווים, מדריכים, בוקר טוב לכולם. הגענו כבר רחוק, אנחנו היינו כבר בכנסת, אגודת בוגרי יתד נפגשה עם יושב ראש הכנסת, והיום הגענו עד לשיא, לבית הנשיא, ותודה רבה לגברת ויצמן, שהיא באמת מגלה אהדה לארגון שלנו כבר מזה זמן רב. אני יודעת שאת גם נתת חסות פעם לצוגה שלנו ופעם לצוגה לתערוכת תמונות, ואנחנו מקווים שעוד נאפשר לך עוד הרבה הזדמנויות כאלה. המטרה של המפגש שלנו היום, אנחנו קראנו לזה פנים אל פנים. אנחנו רוצים שהפעם הפגישה תהיה ישירה בין גברת ויצמן ובין הצעירים שלנו, בלי תיווך, לא שלנו ההורים, לא של המדריכים, לא של המורים. לכן את עיקר הזמן אנחנו נקדיש לצעירים עצמם, ואני רק רוצה מספר מילים קצרות לפתוח, לספר על מה אנחנו עושים, ובשלב מסוים אני גם אעביר את ההנחיה לאוסנת ברנט, שהיא כבר גם כן מנוסה ומתורגלת, אחת מהצעירות שלנו. אנחנו הקמנו ביתד קבוצה שנקראת קבוצה לסינגור עצמי, שפירושה שהצעירים שלנו לומדים לדבר בעד עצמם. זהו חידוש שעדיין לא קיים בארגונים אחרים. אנחנו ראינו אותו בארצות הברית, קוראים לזה שם People First, שבו לא ההורים, לא המדריכים, אלא האנשים עצמם עם מגבלה, לומדים להציג את הבעיות שלהם, לעמוד על הזכויות שלהם, וגם לדעת להיאבק עליהם כשצריך. זאת מגמה שרווחת היום בעולם, ואנחנו בין המדינות הראשונות שאנחנו הכנסנו אותה כאן. יש לנו למעלה מ-150 בוגרים שרשומים, מתוך למעלה מ-1,000 משפחות שאנחנו בקשר איתם. אלה הם בוגרים מעל גיל 20. הפעילויות שהם עושים, הם נפגשים אחת לחודש בסופי שבוע באיזה קיבוץ או באיזה מקום אחר, ומדברים באופן חופשי וגלוי על כל מה שמציק להם. יש לנו גם כנס של 3 ימים בקיץ, ששם הם באים עם כל המשפחה. הייתה לנו, זה כבר קיים מספר שנים, הייתה לנו הפסקה מפני שהיו לנו בעיות משבר תקציבי. בשנה האחרונה זה חודש, ואנחנו הצעירים באים מכל הארץ ושמחים מאוד להיפגש. במסגרת של הפעילות הזאת הם עוסקים בדברים שכיף, בספורט, ביוגה, במשחקים, אבל העיקר הם לומדים ליצור קשר אחד עם השני, להרגיש שהם חבורה שיודעת לייצג את הבעיות שלהם. הם משוחחים על הכל, גם על הדברים המשמחים, גם על הדברים הקשים. גברת ויצמן ידועה ביחסה האוהד לא רק לארגון שלנו, לכל הנושא של ילדים ומבוגרים עם מגבלות, ואני שמחה שפתחה לנו את בית הנשיא לפגישה, מאחר שאני אמרתי שאני רוצה להשאיר את הבמה לצעירים, אז אני מבקשת את הגברת ויצמן לומר את דבריה, ואחרי זה אסנת, את תמשיכי להנחות. תודה רבה. תודה רבה לרבקה, תודה רבה שבאתם, אבל אני גם כן, אני חושבת שאני אשאיר את הבמה למנחה כדי שיהיה לנו יותר זמן. באמת אני רוצה לשמוע מכם. אני, אין לי הרבה מה להשמיע לכם, אלא אם תשאלו שאלות ואני אוכל לענות אליהם. רק לומר לכם שאתם עשיתם דרך יפה מאוד, ואתם נראים בעיניי כגיבורים שמתמודדים עם בעיה מסוימת, נולדתם איתה, ושעד לא הרבה זמן הייתה בעיה קצת שהציבור לא היה מודע אליה או לא ידע איך להגיב כלפיה. ואני למשל מאוד גאה בה, לכן שאלתי איפה סהר פיק, כיוון שכבר לפני 4 שנים
סער הגיע אליי הנה במסגרת של איזה כנס יחד עם הוריו, והעניק לי ציור שלו. ואז לא ידעתי שהוא עומד להיות צייר מפורסם, והציור הזה תלוי אצלי בלשכה הפרטית שלי כאן עד היום הזה. ובאמת כל מי שנכנס, וזה לא פלא, אומר, איזה ציור נפלא, מי צייר את זה? ולפעמים אני אומרת צייר את זה ילד עם תסמונת דאון, ולפעמים לא, כי הציור הוא נפלא והוא מדבר בעד עצמו. ואני חושבת שגם אתם והפעולה שאתם עושים היא נפלאה, ואתם מדברים בעד עצמכם כל אחד. טוב שיש לכם את הקבוצה, שאני מניחה שהיא תומכת, כי בכל קבוצה כזו יש אנשים שיש להם קצת יותר אומץ וקצת פחות, קצת יותר חזקים, קצת פחות, ולכן אתם בוודאי עוזרים מאוד אחד לשני. אז אני באמת אשמח מאוד לשמוע ולענות על כל שאלה שתשאלו. אני מבינה שגם יהיה לנו כאן מחזה קטן שנוכל לראות. אני מאוד שמחה. תודה. שלום לכולם, בוקר טוב והם יום נעים. אני רוצה להזמין ולכבד את דוד אולביץ', את הקצר של פטונימה. בואו נעלה אותו לבמה שיעשה את הקטע שלו. אני רוצה להזמין ולכבד את אופר ואת דקל שקרתי מקטע קטן מקצה השני של הבית.
Yeah.
יש לי שאלה קטנה לדקל ולעופר. מה יקרה אם אתה תתעלם מבן אדם שהוא מעליב אותך? ניתן לך דוגמה. כל השנים אני נפגעתי מקללות ומעלבונות מחברים, ופעם לא הייתי יודעת איך להתעלם, כיום אני מתעלמת. למה אתה לא יכול להתעלם? טוב שהוא יגיד לך, זה איזה מפגר אחד. אבל אז מה? מה אתה מפגר? מה, הוא הוריד את הערך העצמי שלך? אתה יודע שאתה דקל. למה אתה נותן שהורידו את הערך העצמי שלך? זאת השאלה שלי.
אני מזמינה ומכבדת את גברת רומה ויצמן עם השיחה עם הבוגרים של יתד, ותודה רבה ויום נעים. תודה רבה, נהניתי מאוד מאוד. דקל ואופר, תודה רבה. לא יודעת איך קוראים לך? יופי, דיוויד, יופי. ראיתי אותך בטלוויזיה, כל כך... אתם עשיתם מעשה מאוד יפה, כי אתם החלטתם לחנך את החברה, או במקרה הזה, אותי, או כאלה שאין להם תסמונת דן, או אין להם את הכרומוזום הנוסף. וזה דורש אומץ לב, אבל זו הדרך היחידה. אתם תגידו לנו, כמו שאתה אומר לאח שלך, אני רוצה לדבר בעד עצמי, אתה תדבר בעד עצמך.
והשם שלכם סינגור הוא גם סליחה, השם מאוד מתאים, סינגור. חבל שאתם צריכים לסנגר על עצמכם, כי אתם מדברים עד עצמכם כשנפגשים איתכם, מדברים אליכם אחד לאחד. הדבר הכי יפה שאמרת, כל הדברים היו מרשימים, הדבר הכי יפה שאמרת, זה לא להסתכל לשמיים כשרואים משהו לא נעים, כיוון שזה לא יעזור, הדבר הוא קיים. כשמביטים לו בעיניים, רואים שזה דבר יפה בהרבה מקרים. ואני רואה בכם את היופי. דרך אגב, אני הכרתי בילדותי, לא יודעת, זה כבר לא סוד, כי זה הופיע לאחרונה באיזה ספר, בבית הזה, בבית הנשיא, לא היה אולי, כן, כבר פה, גרה ילדה עם תסמונת דאון. היא הייתה ביתו של הנשיא שזר, זיכרונו לברכה, וגם זיכרונה לברכה. ואני הכרתי אותה בילדותי, מאוד התחבבה עליי, הייתה ילדה מאוד כישרונית, הרבה יותר כישרונית ממני, כמו שאתה אומר לאח שלך, לאופר, ודי בצדק בהרבה מקרים. וקינאתי בה, ידעה פרקים שלמים בתנ"ך למשל בעל פה, ידעה יותר משפה אחת, היינו ילדות בנות 12, אני ידעתי עברית, ידעה יותר משפה, ידעה היטב אנגלית. הייתה ילדה כישרונית, הייתה ילדה מאוד חברותית, והיינו ממש קשורות. לאחר זמן רב שלא התראינו, נפגשתי איתה באוטובוס בתל אביב, אני למדתי אז בסמינר, היא הייתה קצת יותר גדולה, ואמרתי לה, אוי יופי, אני כל כך שמחה, היא הכירה אותי מקצה האוטובוס, רצה אליי, אני עמדנו, האוטובוס היה מלא, פעם היו עומדים כאלה, מחזיקים בתקרה ומתנדנדים, ואמרתי לה, מה את עושה? היא אמרה לי, אני מורה. ואז עשיתי את הטעות שאתה לא רוצה שאנחנו נעשה, המבט שלי כנראה אמר, את מורה? אז לפני ששאלתי את השאלה, היא אמרה לי, את מתפלה, אני מורה לחליל לילדים כמוני, יש כאן לא רחוק מוסד שבאים ילדים עם תסמונת דאון, ואני מורה לחליל להם. אז אני מאוד, מאוד קשורה לנושא הזה, התוודעתי אליו בגיל צעיר, אולי באמת זו הדרך, לא לפחד, לא מהצורה החיצונית ולא מהתכונות שלפעמים הדיבור לא כל כך מובן, אלא לראות את זה כמו שאחד הוא בלונדיני ואחד הוא גבוה ואחד הוא פה ואחד חס וחלילה יש לו איזה פגם צליעה או משהו כזה, לראות את הדברים האלה כדברים מובנים מאליו בחברה. וכל היופי בכם, בכל הגבורה שלכם, שאתם, כמו שאמרתי קודם, מחנכים אותנו ולא אנחנו צריכים לחנך אתכם. תודה. הם רוצים לשאול אותי שאלות? כן. כן. זהו, אני לא, אני לא ידעתי ולא הזכרתי את שמה, כי לא ידעתי מטעמי צניעות הפרט, אבל אני מאוד שמחה. דרך אגב, זה היה בתקופה שהפתיחות בכלל בחברה הייתה מאיתנו והלאה, כי אם אתם לא יודעים או שמעתם, גם יקה זה היה דבר מאוד מוזר, זה לא, אז גם היה לו כרומוזום נוסף, כי הבדיחות שלו לא הבינו אותם, המפתח שלו, האי יכולת של העולה מגרמניה להיטמע כאן, והלכו הרבה מאוד בדיחות, אני לא בטוחה שהכל כל כך היה נעים להם לשמוע. לא יודעת אם אתם רואים את הסדרה תקומה, אתם רואים? סדרה חדשה בטלוויזיה על, כשמה כן היא, על הקמת מדינת ישראל, ושלשום היה פרק על העליות החדשות, שאני חושבת שזה שיעור טוב מאוד חברתי לכולנו לצפות בו, על החוסר הבנה מצידנו הצברים הקולטים, על ההתנהגות לפעמים המשפילה ומעליבה, שכמה מהדברים האלה אנחנו עדיין צריכים לעקור אותם, ובאמת כל הכבוד לכם. תודה.
אני רוצה לברך את כל בוגרי יתד, תסמונת דאון, העלו והצליחו בכל מעשה ידיכם. אני רוצה לברך גם את רחל דותן, שהצליחה בכבודיה לחבל את ההתנהגות שלנו ברצון הרב, ואני רוצה להודות על הכיבוד ועל השתייה שהכינו לנו בשמחה ברצון. ברצוני גם להגיד עוד על ההצגה של דקל ואופר, ההצגה הזאת הייתה מאוד, מאוד מוצלחת, ואני, וחבל שהנשיא ויצמן לא נמצא פה. ברצוני להכין לכם ברכה מאוד מבוקשת, במיוחד לכל המנהלים והמנהלות והאחראים. אני רוצה לברך אתכם, תצליחו בכל הצלחתכם הרבה, ואני רוצה להודות גם לצלמים והווידאו שמצלמים אותנו נורא יפה. הצדקתי, תודה. רציתי להגיד לפני שאני מכיר קטע, אני כבר מייצג סניף הקים חיפה. 9 שנים אני גר במערך דיור, מאז שאני עזבתי את משפחת כהן, ואני יודע את זאת. וכשאני עברתי לדירה רביעית, עד היום הזה אני נהנה. זה בית שלי, אני חי בו, ובחרו בי בחיפה המייצג של סניף הקים. אני עוד לא גמרתי. רוצה להקריא לגברת ויצמן שלום. אני כותב לך תודה רבה על ההזמנה הזאת, וזה עושה לי את כל האושר הזה לבוא. וגם לראות דבר כזה, זה פעם הראשונה שלי כמנהיגה יקרה במדינת ישראל. אני מאוד שמח לבקר בביתך. תודה על עזרתך. לכל משפחתך אגודת לכל משפחה אגודת יתד עם תסמונת דאון. רובנו עובדים מביאים תועלת לחברה. יש לנו הרבה תחביבים רבים. מאיתנו מנגנים. אני ביניהם מנהיגי מקצוען, על אורגן, שירים ותיקים, על אורגן כבר 8 שנה. תודה רבה לך. כל מי שרוצה לעלות ולדבר שיקצר בדבריו. ועוד דבר קטן, אני רוצה להזמין ולקבץ את איסקה, יש לה איזה מכתב לגברת ראומה ויצמן. אז תודה להתראות. שלום לכולם, שמי יורם כהן, בן 32. אני מאוד שמח להיות בבית הנשיא, זה עוד חלום שהתגשם בשבילי. ראומה, יש לי משהו להגיד לך. ואני הייתי הכי פתוחה שאני יכולה. אני נוסע את מרום על הגבול. יש אנשים בחברה שקוראו לנו מפגרים. יש אנשים שרואים אותי בדרך מהעבודה ומסתכלים עליי, צחוקים עליי. אבל הדבר שהכי, הכי, הכי, הכי פוגע בי, ובטח בכולם פה, הזלזול של החברה הצעירה והניצול של בחורים צעירים או רגילים או
מתי רגילים בבחורות עם עצמו אדם שלא יודעות איך להגיד להם לא. בסך הכל אני עושה כל דבר למען החברה. הכל אני עושה בשביל החברה. וגם בשביל הקשר איתכם. אז אם אתם רוצים קשר, אז תעבדו בשבילו. כי אני לא יכולה הכל לעשות לבד. תנסו גם אתם להתקשר אליי קצת. תנסו גם לראות איך אני מרגישה, איך אני מרגישה. אני מרגישה קצת סגורה מצד החברה. מאוד קשה לי. אני וחבר שלי מנסים לתקשר ביחד. יש אנשים שמנסים לסכסך בינינו. אנחנו רוצים את הכלים איך להתנגד, איך לקום ולהגיד לא ולשמור על הגוף שלנו, כי אני כבר לא יכולה לשמור על הגוף שלי. אני כבר סבכתי יותר מדי. אני רוצה מיתד שיעזרו לי לצאת מזה, כי אתם הייתם הראשונים שהוצאתם אותי מהדיכאון שאבא שלי נפטר, ועליכם אני סומכת בליינד. תודה לכם שאתם עזרתם לי כשאבא שלי נפטר. תודה לכם בהכל. אבל אני רוצה שתמשיכו לעזור לי, שתמשיכו להיות בקשר. אני רוצה את הקשר החברתי שנוצר לי עם יתד, מאז לא היה לי הקשר הזה. ואני מבקש ממך אם את יכולה לעזור גם בתקציבים של הנופשים שלנו. מאוד עצוב לי שאני צריכה להיות בחדר או בדירה וכמעט לא לצאת. אני רוצה גם לראות את החברים שלי, תעזרי לי. טוב, גם כל שמי תווית, אני בן 30, ואני ממש כל כבוד, אתם באתם מעינה עד עינה בית הנשיא, וכמה מלכבוד אשתו של הנשיא, היא ממש על פי השלחה, ואתם ממש אחרי הכי נבלעים, ואני ממש אשקריסטי, כי אני הייתי פה גם כן, פעם אחת הייתי פה ב... חלק בלקר שלי בלחם לבבות תפעולת, הייתי בו בבית הנשיא, אני שוחד את האתה וסמן, הוא הייתי פה מהבית בית הנשיא פה, אני אבח בקיצור, ואני אומר לכם כל טוב, ובאחרי הבריאות קם אשתו של הנשיא, על פי אהבה, וקם על פי הרבה בריאות, וקם לכם, תודה רבה.
כן. טוב, שמי ראובן בן עזרא. ראובן בן עזרא. ואני בן 23. אני עובד באמניר. אמניר, נכון, אבל אני מקווה שעד רום הוויצמן ואני עזר מדינה אני מקווה שעד ובעלך יתחמו קצת גם בשביל אמניר. זה הכל. שלום וברכה, רוצה לאחל לחרשת אולמה זנמן ובוד לדעתיות פה איתכם וקיצר לדעתי מודו שלווה יחד כל הצוות שלהם ומוד לדעתי איתם כל מיני חוקים ממש כיפי איתם ומאוד לדעתי עוד פה לנתכם להשגה מאוד יפה עם אופה ודגל תודה רבה לכם, עסקה מאוד יפה ומאוד מבחן לכם שיהיו פה ותרגול יפה, עסקתכם, עסקת דגל ורוצה להגיד לכם, שלחן לכם כל מסגתכם עצמאות כדי להייתן ומאוד אוהב אתכם גם אחת אותן ומקסימה, נגיע לכל הטיולים וכל השעה וגם תמר גורן, מאוד נדעת איתם, מאוד יפס איתם, ופשוט אוהבת אותם כולכם. שלום, אני מרסלו גסטון ואני מבאר שבע, ואני לומד, אני בספר תקלים, ויש לנו בבית ספר מהקהילה ולהקת בית הספר ואני חשבתי אולי אם את יכולה קצת לעזור לנו אני חשבתי והגעתי למסקנה שאני רוצה שהמהקהילה ובית הספר שלנו יהפכו להיות מפורסמים מכל הארץ אז אני רוצה שתעזרו לי מזה ותודה רבה לכולך שמי נדב ורנברג, היום זה היום הולדת שלי. זה קודם כל, תודה רבה. זה אמת. אני גם קורא בתורה בכנסת, אני אבל קורא. אני גם מעריך את זה שאבא שלי הפסיק את העבודה כדי לעבור לכאן וחבל שאמא שלי לא כאן כי אמא שלי מאוד נהנית מהמקום הזה קהל אחד, אני שמח, אני רואה פה בוגרים יתת. אני ברצוני, אני מסביר רק את הקטע המסיים, רק להגיד לגברת אומה ויצמן, שאני גם אני הייתי פה, שהיה הבעלך, שהוא היה פה, הייתי בתוך המקהלה של שיאים. רק קטע קצר, איפה שאני עובד. שמי יורם כהן, אני עובד במועדון קשישים כבר 9 שנים. אני עוזר ומטפל ולשמח אותם, אבל אני פה שתדעו לכם שאת אומה ויצמן
מי שהכי תורם הראשון שהייתי פה למולכם, שאתם לא הייתם פה, הומה ויצמן חיבדה את המורה שלי בן נעמה, והנעמה היא שיר, יש לנו גם הרבה שירים, ואני זוכר גם אליו עם החבר שלה, גם אתם הייתם. ואני מאחל להומה שהמדינת ישראל כמו פה, ואני מאחל לו שיהיה לו בריאות וגם נחת, ותשמרי על עצמך. מה שאני רוצה רק להגיד, אני רוצה להגיד שגם אני, שמי גיל, ואני בן 28.5, ואני נורא שמח להיות פה, אני מתרגש להיות פה, ואני כל פעם מתרגש להיות מחדש, כי פה בית הנשיא, פה זה המקום החם, שגם ביתת, שמקבלים אותי באהבה ובחום, ועל ידי עומדת אישה שהיא מאוד מאוד נחמדה, ואני רוצה לכבד אותה ולתת לה את הכבוד, ופשוט להגיד תודה. אז אני רוצה להגיד תודה ליורם כהן ולאסנת ברנט ולדויד וולוביץ' ולדקל ואופר, שהם היו גדולים, ואני רוצה גם להגיד לרעומה שהיא באמת הקדישה בשבילנו זמן, והיא באה למרות העיסוקים. לכן אני רוצה להודות לכל מי שהיה פה, לכל מי שלקח חלק, הרבה תודה רבה, ושתמשיכו לתת את החום ואת האהבה ואת כל מה שאתם יכולים וכמה שאתם יכולים. תודה רבה. טוב, אני סגי אלוש, אני באתי לייצג את הקבוצה שלי. אני כמובן התחלתי בהצגה עם החברים שלי לקבוצה, שההצגה נקראת מקום אחר. ההצגה, למרות הכל, התחלנו משהו קטן על ילדים בתסמונת דאון שיודעים גם איך להחזיר ואיך לשנות את דרך חייהם. עכשיו, התחלנו את ההצגה כבר שנה שנייה שאני כבר בקורס יעוד, שאני נמצא כאן בקליניקה של פרופסור ראובן פורשטיין, ואני רואה, יש כאלה מאיתנו שעושים דרך ארוכה כדי להגיע גם לכנסת, גם לבית הנשיא, ואני יודע שעשינו את הדרך ארוכה הזאת. אבל עליי להודות גם לרעומה ויצמן, שהיא באמת היא האישה שעושה את העבודה הקשה, כי למרות הכל היא משהו מיוחד.